בזאת אנו פותחים את המושב ה-73 של חבר הנאמנים ואת טקס הענקת תוארי דוקטור לפילוסופיה לשם כבוד ותואר דוקטור למשפטים לשם כבוד, פרס בובליק, פרס רוטברג, תוארי דוקטור לפילוסופיה ודוקטור למשפטים לתלמידי האוניברסיטה העברית בירושלים, פרס בלומפילד, פרס ברגר, פרס ברונפמן, פרס זילברג, פרס קציר ופרס שלומיוק. We hereby begin the opening session of the 73rd meeting of the Board of Governors and the ceremony conferring the degrees of Doctor Philosophiae Honoris Causa, the degree of Doctor Juris Honoris Causa, the awarding of the Rothberg Prize, the Bublik Prize, the degrees of Doctor of Philosophy and Doctor of Law on graduates of the Hebrew University of Jerusalem, the Bloomfield Prize, the Berger Prize, the Bronfman Prize, the Zilberg Prize, the Katzir Prize and the Shlomiuk Prize. אני מברך את סגן הנשיא, המנכ"ל, יושב ראש הרשות למחקר ולפיתוח, סגני הרקטור, חברי הוועדה המתמדת, דקני הפקולטות ובתי הספר, דקן הסטודנטים ויושבי ראש הרשות לתלמידי מחקר היושבים על הבמה. It is my pleasure to welcome the Vice President, the Director General, the Chairman of the Authority for Research and Development, the Vice Rectors, the members of the Standing Committee of the Senate, deans of the faculties and schools, the Dean of Students, and Chairman of the Authority for Research Students, who are seated on the stage. אני מזמין את יושב ראש חבר הנאמנים, את הנשיא ואת הרקטור, לתפוס את מקומם על הבמה. I invite the Chairman of the Board of Governors, the President and the Rector, to take their places on the stage. אני מתכבד להזמין את מקבלי דוקטור לפילוסופיה לשם כבוד, את מקבלי תואר דוקטור למשפטים לשם כבוד, ואת מקבלי פרס בובליק ופרס רוטברג לשנת 2009. It is now my honor to invite to the stage the recipients of the degree of Doctor Philosophiae Honoris Causa, the recipient of the degree of Doctor Juris Honoris Causa, the recipients of the Bublik Prize and the Rothberg Prize for the year 2010. אני מתכבד להזמין את מר מיכאל פדרמן, יושב ראש חבר הנאמנים, לשאת את דברו. It's my pleasure to invite Mr. Michael Federman, Chairman of the Board of Governors, to address us. נשיא האוניברסיטה, פרופסור מנחם בן ששון, רקטור האוניברסיטה, פרופסור שרה שטרומזה, סגן הנשיא כרמי גילון, מנכ"ל האוניברסיטה, הגברת בילי שפירה, ראש הרשות למו"פ פרופסור שי ארקין, דיקני הפקולטות, יושב ראש הוועד המנהל מר איתן רף, חברי הוועד המנהל, חברי חבר הנאמנים מהארץ ומחו"ל, וכמובן אלו שלמענם התכנסנו כאן היום למעמד חגיגי זה, הדוקטורים לשם כבוד והדוקטורים האקדמיים, מקבלי הפרסים ומשפחותיהם הגאות, אורחים וחברים מחו"ל. ברוכים הבאים משפחת האוניברסיטה לטקס חגיגי וחשוב זה במקום סמלי כל כך לאוניברסיטה ולירושלים.
אודה אני נרגש וגאה על הזכות שנפלה לידי לעמוד בפניכם ולפתוח מעמד חגיגי וחשוב זה. היום אנו מכבדים ומתכבדים להעניק תוארי דוקטור לפילוסופיה לשם כבוד לעשרה אישים מהמובילים בתחומם בארץ ובעולם. אנו מאושרים וגאים במיוחד להעניק 348 דוקטורים לפילוסופיה ולמשפטים, מספר C בהיסטוריה בת ה-85 שנה של האוניברסיטה העברית. כמו כן, אנו שמחים להעניק שני פרסים מהחישובים שהאוניברסיטה מעניקה, את פרס בובליק ופרס רוסברג. סליחה. בפרקי אבות אומר רבי אלעזר בן עזריה, אם אין קמח אין תורה. אך הוא מוסיף, אם אין תורה אין קמח. אתם 348 הדוקטורים הצעירים החדשים מסמלים ומייצגים בכבוד את החלק השני באמרתו, אם אין תורה אין קמח. ההוכחה הטובה זה התקדמות הכלכלה הישראלית בשנים האחרונות תודות להשכלה הגבוהה בישראל. באשר לחלק הראשון, אם אין קמח אין תורה, ברצוני לנצל מעמד חגיגי זה ולבקש משלושת השותפים להצלחת האוניברסיטה, הממשלה, הסגל האקדמי והמנהלי והסטודנטים, לשלב ידיים כך שנוכל ביחד להעמיד את הקמח לרשות התורה. מעל במה זו אני קורא לראש הממשלה מר בנימין נתניהו, לשר האוצר הדוקטור יובל שטייניץ, לשר החינוך מר גדעון סער, לראש ות"ת הוועדה לתכנון ותקצוב הפרופסור מנואל טרכטנברג, להחזיר להשכלה הגבוהה בישראל את מקומה בסולם העדיפויות הלאומי. ולבטל את הגזרות התקציביות הקשות של השנים האחרונות שפגעו כה קשה בהשכלה הגבוהה בישראל. במשפט קצר, לחדש ימינו כקדם. אני מאמין שאם כך תנהג הממשלה, שני השותפים הנוספים יתעשתו וישלבו ידיים לטובת ההשכלה הגבוהה בארץ בכלל, באוניברסיטה העברית בפרט. ברכות מקרב לב לכל המכובדים, למשפחותיהם, חג שמח למשפחת האוניברסיטה. תודה רבה. תודה, מר מיכאל פדרמן. אני מתכבד להזמין את פרופסור מנחם בן ססון, נשיא האוניברסיטה העברית בירושלים, לגשת אל הדוכן ולשאת את דברו. Thank you, Mr. Federman. I'm now pleased to invite Professor Menachem Ben Sasson, President of the Hebrew University of Jerusalem, to address us. יושב ראש חבר הנאמנים של האוניברסיטה העברית בירושלים, מר מיקי פדרמן, יושב ראש הוועד המנהל, מר איתן רף, חבריי חברי חבר הנאמנים, הרקטור, פרופסור שרה סטרומזה, גברת בילי שפירה, מנכ"ל האוניברסיטה, פרופסור שי ארקין, ראש הרשות למחקר ופיתוח, מר כרמי גילון, סגן הנשיא. המעוטדים לדוקטורים, אלו לשם כבוד, ואלו האקדמיים, בני משפחות יקרים, אורחים מן הארץ ומחוץ לארץ, החוגגים עמנו חתני שני הפרסים. מורי האוניברסיטה, עובדיה ותלמידיה, כולכם חברי הקהילה האקדמית של האוניברסיטה העברית בירושלים, השותפים במעמד זה. המעמד הזה מבטא בריכוז את עיקר החיים של האוניברסיטה העברית בירושלים. המחקר והעמדת דורות של חוקרים לשנים הבאות. מקבלי תואר דוקטור כבוד הם הטובים שבמדעני העולם. הם אישי ציבור שהמחקר והאקדמיה בראש מעניהם, והם תומכים בה כל אחת ואחד לפי דרכו ברמה הגבוהה ביותר. וראש לכולם
מסיימי הדוקטורט, השלמתם את השלב האחרון בחיי ההומוס סטודנטיקוס. מכאן ואילך אתם חוקרים עצמאיים, המפלסים את דרכם בין המבריקים שבחוקרי העולם. בעצם נשאר לכם להתחרות בעצמכם. המחקר מבקש להבין הבנה בסיסית ויסודית את העולמות שבהם אנחנו חיים. הרי הבנה הזאת נשענת על גילויים שאתם מגלים, דוגמת מציאת כתבים עלומים, על הסבר יחסים שבין תופעות מתחומים שונים לבין תולדות של התופעות, האבולוציה, המוטציות, ולא אחת גם על תוצאות יישומיות שנובעות מאלה, למשל תרופות. כדי להגיע לכל אלה, עסוקים החוקרים יום ויום מבחינת גבולות הידע האנושי. האופק של הידע של אתמול הופך לנגיש היום, וממנו יוצא המחקר שוב לאופקים חדשים. חשיבות עמקה המחקר היא כל כך ברורה בעינינו, כל אלה היושבים כאן, עד כי איננו שמים לב לאיום על מעמדו. איום תודעתי על נחיצותו, ואיום קיומי על הפעלתו. רבים אינם מבינים כי המחקר יוצר ידע שלא היה קיים. נשוב לאבן היסוד של ההשכלה הגבוהה, זו שחסרה בתודעתם של מבקרים רבים, יצירת הדעת. ההשכלה הגבוהה איננה מסתפקת בהנחלת ידע, בהפיכתו לתודעה ובהפצתו. אצלנו יוצרים את הידע. הדעת, הידע והתודעה הן שלוש אבני פינה שמופקדות בידי מערכת ההשכלה הגבוהה. ומי שמונה שעות הוראה שבועיות של חוקרים מחמיץ את ליבת חייהם. לחוקרים, רובם ככולם, אין הבחנה בין יום ללילה. הם רתוקים לשאלות המחקר שלהם, שאינן אלא בעיות עולמנו של כולנו, ועוסקים בהן ללא הגבלת זמן. המעבדות שלהן פתוחות, האור דולק בהן, ככל שיש בידם אמצעים להפעיל את המעבדות, וחזק גם המצב בספריות ובחדרי העיון. פעם הספריות היו פתוחות עד לשעות הקטנות של הלילה. גזרות תקציביות יכולות לקצץ בשעות הפעלה של ספרייה ומעבדה. הן אינן יכולות לקצץ בשליחות של החוקרים, במוטיבציה שלהם להגיע לחקר האמת וליצור את מסד הדעת של דורם. לשם יצירת הדעת הם יוצאים לספריות העולם, לכינוסים מדעיים, ממשיכים את הכתיבה ואת החיפוש לאחר סגירת המשרדים, בחופשות, באמצעות מחשב, קשר למאגרי מידע, ספריות חליפיות שהם בנו. קשה להניח גבולות לחופש יצירה אקדמית, לחיפוש אחרי דעת, ליצירתו של הידע. חירותו של עבד המדע היא חירות שהחברה כולה תלויה בה. זו נקודת מוצא חיונית להבנת ההשכלה הגבוהה. ממנו צמחו כל ההישגים. בזכותה זכינו בשנים עברו לקנאת העולם כולו. ואליה אנחנו מייחלים כשאנחנו מבקשים למנוע בריחת מוחות ומבקשים להשיב את הטובים שבחוקרים ארצה. בעקבות הבנת הבסיס של ההשכלה הגבוהה, באות התולדות המובנות יותר והמובנות יותר. הישגים תרבותיים, תוכניות לימודים, מערכות חינוך, המצאות, תרופות, חקלאות, ובקיצור, כל מה שסובב אותנו. עלינו, כלל החברים בקהילה של האוניברסיטה העברית, לעשות יותר לכך שאחרים יבינו את מקומה של יצירת הדעת והידע בישראל. במעמד המיוחד הזה עלינו להוסיף עוד רובד למחויבות למחקר ולמדע. את המחויבות להסביר את מהות ההבדל
שבין יצירת דעת הנעשית רק במחקר לבין הנחלת הדעת. באתי להודות לכם, כולכם, על השותפות שלכם בקהילת האוניברסיטה, אישה ואיש בתחומי פעילותם. תודה שבאתם לכאן היום, וברכם לכם ולנו, שהמחקר יעמוד במקום הראשון בסדר העדיפויות כאן בישראל. תודה. אני מודה לפרופסור מנחם בן ששון. אתה ניגש לטקס הענקת תוארי דוקטור לפילוסופיה לשם כבוד ותואר דוקטור למשפטים לשם כבוד של האוניברסיטה העברית בירושלים. אני מתכבד להזמין את הנשיא ואת הרקטור להעניק את התארים. Thank you, Professor Ben-Sasson. We now commence the conferring of the degrees of Doctor Philosophiae Honoris Causa and the degree of Doctor Juris Honoris Causa of the Hebrew University of Jerusalem. I invite the President and the Rector of the Hebrew University of Jerusalem to present the degrees. It is now my pleasure to invite Dr. Marcos Aguinis to come forward to receive his degree. Professor Ruth Fine of the Faculty of Humanities will read the scroll in Spanish. El 17 de junio de 2009 el Senado de la Universidad Hebrea de Jerusalén rindió homenaje a Marcos Aguinis. El doctor Marcos Aguinis es uno de los escritores y pensadores más destacados e influyentes de América Latina. Ha contribuido inmensamente para exaltar y afianzar los valores democráticos en su país de origen. El doctor Aguinis actúa constantemente en favor del pueblo judío y del Estado de Israel y lucha con persistencia contra el antisemitismo y el antisionismo. Marcos Aguinis es oriundo de Córdoba, Argentina. A comienzos de su carrera se desempeñó como médico y psicoanalista, pero su obra aborda los más diversos campos temáticos. Ha publicado obras narrativas, colecciones de ensayos, relatos breves y biografías que le han granjeado numerosos premios y distinciones de honor. El doctor Aguinis se opuso al régimen dictatorial cuando este azotaba su país. A fines de 1983, con el restablecimiento de la democracia en Argentina, el doctor Aguinis fue nombrado subsecretario y luego secretario de Cultura de la Nación. Desde dicho cargo, trabajó con tesón para concientizar a los ciudadanos argentinos en favor de los derechos humanos y los verdaderos valores de la democracia. El doctor Aguinis creó el Programa Nacional de la Democratización de la Cultura, que obtuvo el apoyo de las Naciones Unidas y por su obra fue nominado al Premio Educación para la Paz de la UNESCO. El doctor Marcos Aguinis tiene un profundo compromiso con el pueblo judío y el Estado de Israel y constantemente hace oír su voz condenando pronunciamientos y eventos antisemitas y antisionistas. Su apoyo constituye no solo una ayuda invalorable, sino también un mensaje de esperanza para el mundo judío e Israel, así como para el mundo académico e intelectual. Este título es otorgado a Marcos Aguinis por su desempeño en el campo literario y humanístico, su lucha en favor de los derechos humanos y en profundo reconocimiento al incondicional apoyo que brinda el Estado de Israel y al pueblo judío. The President will now present the medallion and scroll to Dr. Aguinis.
אני מתכבד להזמין את נשיאת בית המשפט העליון, השופטת דורית בייניש, לקבל את התואר. פרופסור ברק מדינה, דקן הפקולטה למשפטים, יקרא את המגילה. ביום כ"ה בסיוון תשס"ט, סנאט האוניברסיטה העברית בירושלים חלק כבוד לדורית בייניש. נשיאת בית המשפט העליון דורית בייניש עושה לחיזוק חוסנה הערכי והמוסרי של החברה בישראל ולמיגור השחיתות השלטונית. לזכותה עשרות שנים שאותן הקדישה לאכיפת החוק, לביצור מעמדו של המשפט ולהגנה על זכויות האדם. דורית בייניש לבית ורבה נולדה בתל אביב בעידן שבין שואה לתקומה וחונכה לערכי ציונות ושוויון. את השכלתה המשפטית רכשה באוניברסיטה העברית בירושלים וקיבלה תואר בוגר ותואר מוסמך בהצטיינות. בתום לימודיה הצטרפה למשרד המשפטים ועשתה בו 28 שנים בתפקידים בכירים. היא שימשה פרקליטה במחוז ירושלים של פרקליטות המדינה והייתה מנהלת מחלקת הבגצים. בשנת 1989 מונתה לפרקליטת המדינה ופעלה נמרצות לקידום שלטון החוק במדינת ישראל. היא מילאה תפקיד מפתח בהתדיינות על אירועי קו 300 וגילתה אומץ לב ציבורי ואישי בעומדה על ברור יסודי של התנהגות בכירים בשירות הביטחון הכללי. בשלהי 1995 נבחרה דורית בייניש לשופטת בית המשפט העליון, שם בולטת פסיקתה בהגנה על זכויות היסוד של האדם ובכלל זה בהגנה על זכויות נשים וילדים. בספטמבר 2006 נבחרה לנשיאת בית המשפט העליון והייתה לאישה הראשונה בישראל המכהנת בחס הנשיאות. בתפקידה זה היא פועלת בלא לאות לשיפור התפקוד של מערכת בתי המשפט ולביצור עצמאותה של הרשות השופטת. תואר זה מוענק לדורית בייניש על תרומתה רבת השנים לעשיית צדק ומשפט בישראל. אתה יעניק הנשיא את המדליה ואת המגילה לשופטת דורית בייניש. It is my honor to call upon Professor Peter Brown to come forward to receive his degree. Professor Yisrael Bartal, Dean of the Faculty of Humanities, will read the scroll. On the 17th of June, 2009, the Senate of the Hebrew University of Jerusalem paid tribute to Peter Brown. Professor Peter Brown is a world-renowned historian who has changed the agenda of historical research through his establishment of late antiquity as a distinct and crucial period. By observing the last years of the Roman Empire, the spread of Christianity, and the emergence of three monotheistic religions as a single chronological unit, he has contributed extraordinary new perspectives to our understanding. Furthermore, in crossing chronological, geographic, and disciplinary boundaries, he has created a bold new paradigm which is today emulated by scholars in many fields. Peter Brown has been a sincere friend of the Hebrew University for over 20 years. He resolutely continued to visit Israel during periods of terror and unrest, has mentored Hebrew University graduates pursuing their doctoral degrees at Princeton, and takes a close interest in the work of his colleagues at the Hebrew University.
This tribute is being paid to Peter Brown in recognition of his unique and manifold contribution to the field of history and in tribute to his enduring friendship for the Hebrew University. The president will now present the medallion and scroll to Professor Brown. It is now my pleasure to invite Professor Peter Diamond to come forward to receive his degree. Professor Avner de Shalit, Dean of the Faculty of Social Sciences, will read the scroll. On the 17th of June, 2009, the Senate of the Hebrew University of Jerusalem paid tribute to Peter A. Diamond. Professor Peter Diamond is a world-leading economic theorist who has made unparalleled contributions to the analysis of modern public finance, and in particular to the understanding of economies with incomplete and imperfect markets. He has changed the face of theoretical economics through his groundbreaking contributions in microeconomic-based macroeconomic models, and he has stimulated far-reaching reforms worldwide by addressing the optimal division between private pensions and public social security systems. He continues to apply his incisive analytical skills and innovative approach in his latest studies in behavioral economics. Peter Diamond is a close friend of Israel's academic community, in particular of the Hebrew University, where he spent a sabbatical year in 1969. He is a frequent participant in the university's academic conferences and collaborates closely with colleagues in the Department of Economics. This tribute is being paid to Peter A. Diamond in recognition of his pioneering contributions to economics and in appreciation of his unwavering friendship for Israel and the Hebrew University. The president will now present the medallion and scroll to Professor Diamond. I now call upon Mr. Evgeny Kissin to come forward to receive his degree. Professor Gail Auslander, Dean of the School of Social Work and Social Welfare, will read the scroll. On the 13th of January, 2010, the Senate of the Hebrew University of Jerusalem paid tribute to Evgeny Kissin. Evgeny Kissin is a world-renowned musician who has captivated audiences with his extraordinary musical gift, combining genuine musical virtuosity with rare professional dedication. Widely respected as a leader of the new generation of young pianists, he gave his debut recital at age 10 in his native Russia, and at age 12 drew much international attention with his interpretations of Chopin's Piano Concertos 1 and 2. In subsequent years, he has performed with the world's foremost conductors and orchestras, and he has been awarded numerous tributes. Evgeny Kissin demonstrates a resolute pride in his Jewish heritage and a strong desire to explore its traditions. He recently diversified his extensive catalog of recordings
by adding recitals of Russian and Yiddish poetry, while his frequent visits to Israel have enabled local audiences to enjoy his unique interpretations. He is a sincere friend and staunch advocate of Israel. This tribute is being paid to Evgeny Kisin in recognition of his outstanding contributions to music and of his firm commitment to the state of Israel. The president will now present the medallion and scroll to Mr. Kisin. It is my honor to call upon Professor Donald Lyndon Bell, CBE, to come forward to receive his degree. Professor Oded Navon, Vice Rector, will read the scroll. On the 17th of June, 2009, the Senate of the Hebrew University of Jerusalem paid tribute to Donald Lyndon Bell, CBE. Professor Donald Lyndon Bell is an internationally acclaimed astrophysicist whose original and influential ideas have shaped our understanding of the forces and processes at work within stars and galaxies. He has developed profound theoretical insight relating to numerous aspects of astronomy, including black holes, formation of galaxies, dark matter, astrophysical jets, and relativity. In 1962, he and his colleagues posited that our galaxy originated from a collapse of a single large gas cloud. He went on to develop groundbreaking ideas on black holes, for which he was awarded the Bruce Medal in 1998. Donald Lyndon Bell has been a regular visitor to the Rakach Institute of Physics at the Hebrew University since 1985. He has co-authored numerous papers with its members, served on the committee that reviewed the Institute in 2007, and has forged close relations with many of his Hebrew University colleagues. This tribute is being paid to Donald Lyndon Bell in recognition of his outstanding contribution to astrophysics and in appreciation of his generous friendship and support for Israeli science and the Hebrew University. The president will now present the medallion and scroll to Professor Lyndon Bell. אני מתכבד להזמין את הגברת רונית מטלון לקבל את התואר. פרופסור רוני פרידמן, דקן הפקולטה לחקלאות, מזון וסביבה, על שם רוברט אייץ' סמית, יקרא את המגילה. ביום כ"ה בסיוון תשס"ט, סנאט האוניברסיטה העברית בירושלים חלק כבוד לרונית מטלון. רונית מטלון היא מן הסופרים הישראלים החשובים ב-20 השנה האחרונות ומן המובילות בכתיבה נשית בישראל. יצירתה הספרותית רב-גונית ומתאפיינת בדרכי סיפור מקוריות המתחדשות מיצירה ליצירה. היא מפרסמת דברי ביקורת ומסע ומשמיעה את קולה בנושאי חברה, פוליטיקה וספרות. רונית מטלון נולדה בשנת 1959 בגני תקווה למשפחה שעלתה ממצרים. היא למדה פילוסופיה וספרות כללית באוניברסיטת תל אביב, הייתה עיתונאית בעיתון הארץ ולימדה כתיבה וספרות בבתי ספר לקולנוע. היום היא חברת סגל
המורים בחוג לספרות עברית והשוואתית באוניברסיטת חיפה. את צעדי הראשונים בכתיבה ספרותית החלה בכתיבת סיפורים קצרים שהתפרסמו בכתב העת סימן קריאה. ב-1988 פרסמה את ספרה הראשון, סיפור שמתחיל בלוויה של נחש, רומן לבני הנעורים שעובד לסרט קולנוע. ב-1991 פרסמה קובץ סיפורים קצרים ושמו זרים בבית. כעבור 4 שנים הופיע הרומן הראשון שלה, זה עם הפנים אלינו. רומן זה הקנה לה מקום של כבוד בין הסופרים בני דורה, ונבחר לאחד מ-100 הספרים הטובים שראו אור בארצות הברית בשנת 2009. אחריו כתבה קובץ מאמרים, נובלה ורומנים. הרומן האחרון שלה, כל צעדינו, הוא פנינה ספרותית שבה העפילה כתיבתה לפסגה חדשה. רונית מטלון זוכה להוקרה בארץ ובעולם, וספריה תורגמו לשפות זרות. תואר זה מוענק לרונית מטלון על תרומתה הייחודית להעשרת הספרות העברית והתרבות הישראלית, ובהערכה לפועלה החברתי. עתה יעניק הנשיא את המדליה ואת המגילה לגברת רונית מטלון. I wish to invite Professor Walter Michel to come forward and receive his degree. Professor Yaakov Shul, Vice Rector, will read the scroll. On the 17th of June 2009, the Senate of the Hebrew University of Jerusalem paid tribute to Walter Michel. Professor Walter Michel is a pioneering psychologist whose studies have revolutionized personality theory and social psychology and contributed to the integration of psychology with other disciplines. In his landmark studies, which focus on areas such as the interaction between trait and situation in human behavior, human personality signatures, and self-control, he has both redefined conventional psychological paradigm and forged new path in our understanding of human behavior. In his current studies, he again crosses traditional disciplinary borders by combining behavioral, epigenetic, and brain sciences. Walter Michel settled in the United States after fleeing Vienna with his family in 1938. In recent years, he has often expressed his sense of identification with Israel and his Jewish heritage. This he does most notably through his close association with the Hebrew University of Jerusalem, whose Faculty of Social Sciences he first visited in 2008. This tribute is being paid to Walter Michel in recognition of his singular contributions to the field of psychology and in tribute to his abiding friendship for Israel and the Hebrew University. The president will now present the medallion and scroll to Professor Michel. I call upon Professor Peter Sarnak to come forward to receive his degree. Professor Gad Marom, Dean of the Faculty of Science, will read the scroll. On the 17th of June, 2009, the Senate of the Hebrew University of Jerusalem paid tribute to Peter Sarnak. Professor Peter Sarnak is an eminent mathematician and eloquent ambassador of science whose pioneering research and ability to apply
his wide-ranging knowledge to numerous fields render him one of the most influential figures in modern mathematics today. Alongside his seminal contribution to mathematics, his broad vision and intellectual prowess have led him to develop innovative applications in a variety of fields, most notably computer science. He is a prolific author, generous colleague, and inspiring teacher. Peter Sarnak has strong ties to the Hebrew University. He is the director of Midrasha Mathematica series at the Institute for Advanced Studies and collaborates with colleagues at the Einstein Institute of Mathematics. He has shown boundless generosity in his friendship and intellectual support he has given Israel's scientific community, and he is a clear voice in opposing attempts to boycott Israeli academia. This tribute is being paid to Peter Sarnak in recognition of his outstanding contributions to the field of modern mathematics and in tribute to his unswerving friendship for Israeli academia and the Hebrew University of Jerusalem. The president will now present the medallion and scroll to Professor Sarnak. I now call upon Mr. Ira Lee Sorkin to come forward to receive his degree. Professor Dan Galai, Dean of the Jerusalem School of Business Administration, will read the scroll. On the 13th of January, 2010, the Senate of the Hebrew University paid tribute to Ira Lee Sorkin. Ike Sorkin is a distinguished attorney and prominent civic and philanthropic leader who is involved in a wide range of causes in the American Jewish and non-Jewish communities. An unfailing source of wise counsel, he is a model of active involvement in promoting the Hebrew University and its faculty, students, and programs. Ike Sorkin is a governor of the Hebrew University and a dynamic leader of its American Friends Association, who has served in a variety of leadership capacities. He is a former president of the American Friends, is a past chairman of its national board, and is today an honorary president. He continues to serve on the American Friends Board of Directors and also plays a key role in its Greater New York Board. Ike and his wife, Elaine, are benefactors of the Hebrew University. This tribute is being paid to Ira Lee Sorkin in recognition of his inspiring leadership of the American Friends and in appreciation of his devoted friendship for the Hebrew University. The president will now present the medallion and scroll to Mr. Sorkin. אני מבקש מהנשיא לגשת אל הדוכן ומהרקטור לשוב למקומה ליד שולחן הנשיאות. אני מבקש כעת מכל מקבלי תואר דוקטור לשם כבוד לקום לשם הכתרתם על ידי הנשיא. The recipients of honorary doctorates are requested to please rise. The president will now confer upon them the degree of doctor honoris causa. סנאט האוניברסיטה החליט להעניק לכם תואר דוקטור לשם כבוד מטעם האוניברסיטה העברית בירושלים, ובזאת אינכם מוכתרים בכל הכבוד והעיקר הכרוכים בתואר זה. The Senate of the Hebrew University
has resolved to confer upon you the degree of Doctor Honoris Causa of the Hebrew University of Jerusalem, and you are hereby invested with all the dignity and privileges pertaining to the degree of Doctor. Thank you. Kindly be seated, ladies and gentlemen. נא לשבת. אתה ניגש להעניק את פרס שלמה בובליק. אני מתכבד להזמין את מר אבינועם נאור לקבל את פרס בובליק. פרופסור אירן לייטרסטורף, דקן הפקולטה לרפואה, יקרא את המגילה. ביום כ"ד בסיוון תש"ע העניקה האוניברסיטה העברית בירושלים את פרס שלמה בובליק לאבינועם נאור. אבי נאור הוא מופת למעורבות חברתית וקהילתית. הוא נולד בחיפה וגדל בקריית טבעון. אחרי שירותו הצבאי סיים לימודי תואר בוגר במדעי המחשב בטכניון. עם תום לימודיו הצטרף לקבוצת עורק, ובשנת 1982 היה חבר בצוות שהקים את חברת אמדוקס. בשנת 1995 התמנה לנשיאה ולמנהלה הכללי של חברת אמדוקס. בשנת 2004 ייסד את קרן אורן הפועלת באזורי פריפריה למען ילדים ובני נוער בסיכון, ומאז הוא משמש יושב ראש משותף של תת הוועדה לקהילות צעירות בסוכנות היהודית וחבר בחבר המנהלים שלה. אבי נאור הקים את עמותת אור ירוק בשנת 1997. העמותה שמה לה למטרה להפחית ככל האפשר את מספר הנפגעים בתאונות דרכים ולהשפיע על תרבות הנהיגה במדינת ישראל. הקמת אור ירוק היא עדות לרוחו האיתנה, לאמונתו בצדקת הדרך וליכולתו להפוך נסיבות אישיות קשות למאבק על התודעה הציבורית ולמעשה של הצלת חיים. פרס זה מוענק לאבינועם נאור בהוקרה על תרומתו רבת השנים למניעת תאונות דרכים בישראל, ובהערכה עמוקה על פועלו לקידום החברה, הקהילה והתעשייה בישראל. עתה יעניק הנשיא את הפרס ואת המגילה למר אבינועם נאור. עתה יוענק פרס שמואל רוטברג לחינוך יהודי. אני מתכבד להזמין את דוקטור נגיסט מנגשה לקבל את פרס רוטברג. פרופסור אסתר שוהמי, דקן הסטודנטים, תקרא את המגילה. ביום כ"ד בסיוון תש"ע העניקה האוניברסיטה העברית בירושלים את פרס שמואל סם רוטברג לחינוך יהודי לנגיסט מנגשה. דוקטור נגיסט מנגשה היא פעילה חברתית ברוחת יוזמה שמסכת חייה קשרה אותה בעבותות של אהבה לבני הקהילה האתיופית, והיא מרגישה למענה ממרצה, מכישוריה ומזמנה. נגיסט מנגשה פועלת מבית ומחוץ לקידום סדר יום חברתי במישורים רבים ולקידום החינוך של נוער עולה מאתיופיה. נגיסט מנגשה, ילידת אתיופיה, עלתה לישראל בשנת 1984. בארץ מולדתה הייתה עובדת סוציאלית בשירות בתי הסוהר, ובעלותה ארצה פנתה ללימודים אקדמיים בתחום עיסוקה.
בשנת 2007 קיבלה תואר דוקטור לפילוסופיה על מחקרה שעסק בגישור חינוכי חברתי בקרב יהודי אתיופיה במערכת החינוך הישראלית. דוקטור מנגשה תרמה תרומה ניכרת לקליטת נוער אתיופי עולה ולשילובו בחברה הישראלית. היא העניקה ייעוץ והדרכה למורים במחלקה לקליטת עלייה במשרד החינוך, תאמה פרויקטים בשתיל והקימה עם ישראלים ועולים חדשים את עמותת פידל המסייעת לבני נוער יוצאי אתיופיה ולמשפחותיהם להתערות בחברה הישראלית ובמערכת החינוך שלה. דוקטור מנגשה ייצגה את מדינת ישראל בוועידת האום נגד גזענות בדרבן והשתתפה בוועדות של ארגונים התנדבותיים רבים בארץ ובעולם. היא נמנתה עם מייסדיו של הפרויקט הלאומי של עולי אתיופיה בשנת 2003 מטעם ממשלת ישראל ופעילים אתיופים, וכיום היא מנכ"ל הפרויקט. באחרונה מונתה לחברה במליאת רשות השידור. פרס זה מוענק לדוקטור נגיס מנגשה בהוקרה על פועלה רב השנים ועל תרומתה לחינוך ולקליטה של בני הקהילה האתיופית בישראל. עתה יעניק הנשיא את הפרס ואת המגילה לדוקטור נגיסט מנגשה. אני מבקש מהנשיא ומהרקטור לשוב למקומם ליד שולחן הנשיאות. אני מתכבד להזמין את נשיאת בית המשפט העליון, השופטת דורית בייניש, לגשת אל הדוכן ולשאת דברים בשם מקבלי תואר דוקטור לשם כבוד. It is my honor and privilege to invite the Supreme Court President Justice Dorit Beinish to respond on behalf of the recipients of honorary doctorates and to deliver the keynote address. אדוני נשיא האוניברסיטה העברית בירושלים פרופסור מנחם בן ססון, גברתי רקטור האוניברסיטה פרופסור סטרוזה, אדוני יושב ראש חבר הנאמנים של האוניברסיטה מר פדרמן, חברי הסגל של האוניברסיטה, הסגל האקדמי, דיקנים, מקבלי תואר הכבוד, מקבלי התארים האקדמיים של האוניברסיטה העברית והמשפחות החוגגות עמם את הישגיהם, אורחים מכובדיי כולם. בהתרגשות רבה עומדת אני היום במקום המרהיב הזה, האמפיתיאטרון של האוניברסיטה העברית בירושלים, הצופה לעבר ירושלים ולנוף רב ההוד של מדבר יהודה וים המלח, כדי להביע תודה על הכבוד שהענקתם לי בשמי ובשם האישים הדגולים ורבי הפעלים שזכיתי להימנות עמם ביום הזה. כולם אישים שתרמו להישגים מרשימים בתחומי המדע, התרבות, החברה והכלכלה, שלא על מנת לקבל פרס או לזכות בכבוד. משמעות מיוחדת יש בעיניי לכך שתוארי הכבוד מוענקים מטעם האוניברסיטה, אשר לה הייתה זכות הראשונים לממש את החזון הציוני ולהניח שנים לפני קום המדינה את המסד להקמת מרכז רוחני, מדעי ותרבותי בירושלים, בבחינת מציון תצא תורה, כבשורה לישראל ולעולם כולו. במקום הזה עמדתי לראשונה בעודי מתמחה ביוני 1967, סמוך לאחר שוך הקרבות בירושלים שבעקבותיהם נפתח בפנינו האתר ההיסטורי הזה. בעיניים נוצצות מדמעות עמדנו כאן, דמעות של עצב על אלה ששילמו בחייהם למען ההישג העצום כפי שנראה באותם ימים, ודמעות של שמחה מתוך אמונה כנה
כי נגד עינינו מתגשם חלום הדורות, כי במהרה יגיע עידן של שלום, של יצירה ופיתוח, ביחד עם שכנינו באזור, בתנאים של שקט, ביטחון וכיבוד הדדי. חלק מהחלום התגשם באופן מרשים ביותר. בני דורי שגדלו בארץ בתקופת התקומה שלאחר השואה, בתקופה שבה התחולל כאן הפלא של קליטת העלייה מפזורות שונות, תקופה בה התרחשו תהליכים היסטוריים של התחדשות, של יצירה מדעית ורוחנית, זכו לראות את ההישגים הרבים ואף לתרום להם. אנחנו הדור שגדל והתחנך על האתוס הציוני של בנייה, עשייה ויצירה. הדור שחווה את התפתחותה המדהימה של המדינה, את מלחמותיה ואת הישגיה בעוצמה ובחיל, במדע ובתרבות. רבים מבין אלה שנטלו חלק באותם הישגים היו בוגרי האוניברסיטה העברית בירושלים, ופועלם היה גם ביטוי לרוח החינוכית של המוסד הזה. כידוע, לא כל החלומות מתגשמים, ולצד התגשמות החלום הנפלא, נחלנו גם אכזבות. בגרנו למציאות מתהווה ומשתנה, ומדי יום אנו חשים דאגה שמא תופעות שפשטו בקרבנו ינצו את הסיכוי לעתיד טוב יותר לחברה שקמה כאן. לליבנו מתגנב מדי פעם חשש מפני תוצאותיהן של תופעות המאיימות על שלמותה של החברה בישראל ומכרסמות בה מתוכה. תופעות הכרוכות בגילויי שחיתות חברתית ומוסרית, תופעות של פערים חברתיים בין השכבות השונות של האוכלוסייה, תופעות של פגיעה בשוויון בין אדם לאדם, פגיעה בבני הקבוצות החלשות שבקרבנו, עד כדי פגיעה בכבוד האדם. לא פחות מכך מדאיגים השסעים והפערים האידיאולוגיים שבין קבוצות שונות בחברה וההקצנה הרבה ביחסים שביניהן. והכל בעת שאנו נלחמים בסיכונים מחוץ המאיימים לפגוע בביטחונה של ישראל ובחיי תושביה ובתופעות קשות של אלימות שפשטה בקרבנו מבית. אלימות המאיימת על שלוותו וביטחונו האישי של כל אדם בישראל. חלילה לנו להתאפס לרוח נחיים. כל אלה לא ירפו את ידינו, שכן אני מאמינה שאלה עשויות להיות תופעות בנות חלוף, וכי אפשר לתקן ולהשפיע, להביא לריסון התופעות השליליות שאנחנו נחשפים עליהן, אם לא להביא למיגורן, ולקיים כאן חברה טובה יותר וצודקת יותר, חברה שילדיה אינם מצויים מתחת לקו העוני, שאינם חשופים לאלימות ואינם גדלים להיות אנשים אלימים, שילדיה יתבגרו ויהיו לבעלי יכולת וחוסן להתמודד עם אתגרי המציאות ואף לתרום מכישוריהם לחברה כולה, חברה של סובלנות ופתיחות, חברה שחוסנה המוסרי והערכי יעמוד לה לדורות הבאים. איננו רשאים להטיל ספק בכוחנו להתמודד עם קשייה של החברה כאן וביכולתנו להתגבר עליהם. במבט מפוקח ניתן להבטיח שישראל תתגבר על התופעות הפסולות המעיבות על היום יום שבחיינו ותצא מהן מחוזקת כדי שתוכל לקיים את ביטחונה ואת דרכה המעוגנת בערכיה היהודים והדמוקרטיים. ערכים אותם הניחו מייסדי המדינה בעת הכרזת העצמאות של ישראל. כדי להשיג זאת עלינו לשוות תמיד לנגד עינינו כי הביטחון והקיום הפיזי הם אכן תנאי בלעדיו אין להמשך קיומה של ישראל, ואולם חוסנה הערכי והמוסרי של החברה אינו פחות חשוב מחוסנה הפיזי. רק עליונותה המוסרית והערכית של ישראל תבטיח את קיומה כחברה. שליחותנו כאזרחי המדינה, כל אחד בתחומו, כמו גם השליחות שלי ושל חבריי השופטים, אשר בשמם ועימם אני ניצבת כאן, היא לקדם את הערכים הללו הלכה למעשה. שאיפתנו לשפר את פני החברה צריכה להתבסס בעיקר על שני אדנים מרכזיים, אשר יש לתן להם את המקום הראוי בסדרי העדיפויות החברתיים והממשליים שלנו. האדנים הללו מתווים שני מסלולים המשתלבים במידה רבה זה בזה. ראשית, עלינו להשקיע בטיפוח ועידוד החינוך והתרבות. חינוך לערכים,
להישגים בתחום המדע והרוח, טיפוח ערכי היהדות ולימודם בצד ערכים אוניברסליים בקרב כל שכבות הציבור. שנית, עלינו לקיים את ערכי החוק והמשפט ולחזק את המשפט כדי להגן על זכויות האדם בישראל ולקיים את שלטון החוק בקרב הציבור ובמוסדות השלטון. שילובם של שני מסלולים אלה כאחד הוא הערובה להמשך קיומנו כעם וכחברה. לישראל אין משאבי טבע ואין אוצרות טבע, למרות שאנחנו מתבשרים משהו מדי פעם. עושרנו הוא בעושר הרוחני והמדעי שאנו יכולים להפיק מתוכנו, ובלעדיו לא נוכל להתקיים. הישגיה של ישראל בתחום המדע, בתחומי היצירה הרוחנית והתרבותית, בתחומי הכלכלה והיצירה השיפוטית, הם נכסי צאן הברזל שלה אשר אסור לה לאבדם, כי הם הבסיס האיתן והחיוני לקיומה. אין לקבל כמובן מאליו את העובדה שמדעני ישראל זכו להישגים מרשימים בקנה מידה בינלאומי, ואף לא את העובדה שיצוא ההייטק שלנו היה לשם דבר בעולם. כל אלה הם פרי השקעה וטיפוח הפוטנציאל הקיים בקרבנו. אם נצליח להשקיע משאבים חומריים ורוחניים בטיפוחם, נוכל לקדם את הערכים עליהם בנויה שיטת המשטר שלנו, לשמר את ההישגים והגילויים הנפלאים שיש בקרבנו, להעצים את הישגיה של החברה המיוחדת והמורכבת שקמה כאן, ולהעניק לה את ממד העומק, את החישוקים שיחזקו את היסוד הערכי המשותף לכל חלקיה. אם לא נציב לנגד עינינו את המטרה של טיפוח החינוך מהגיל הרך ועד להשכלה הגבוהה, נגלה חלילה כי חרבו המעיינות מהם אנו שואבים את כוחנו וסוד קיומנו. יש לעשות הכל כדי שהחינוך בישראל לכל הגילים, לילדים ולבוגרים, יהיה מבוסס על ידע ומקצועיות, על שוויון לכל אדם, שוויון ההזדמנויות ושוויון באמצעים הניתנים לחינוך לכל אחת ואחת. חינוך אשר יחשוף את הכישרון והיכולות של בני עניים, כי מהם תצא תורה. כמו היכולות של בעלי האמצעים, של בני היישובים בפריפריה כמו במרכז. חינוך של יהודים וערבים, חינוך לכל קבוצות האוכלוסייה בקרבנו, והכל תוך כיבוד ערכיה ותרבותה של כל קבוצה מקבוצות האוכלוסייה, כי בנפשנו הדבר. ראוי לגייס את טובי המורים, ובהם אישים ישראלים בעלי הישגים עצומים, התורמים כיום מכישוריהם וכישרונם בארצות רחוקות, כדי שיסייעו בפיתוח ההישגים המדעיים והתרבותיים כאן, ויכשירו את דור ההמשך, לבל נתעורר ונמצא עצמנו יום אחד בחשיכה, תחת האור שבידינו להעניק לנו ולעולם. דומה כי אין שעה יפה משעת חלוקת התארים האקדמיים באוניברסיטה כדי לעמוד על הצורך בשיפור הנתינה לחינוך ובקידום השוויון בחינוך, כדי לבסס את הישגינו בכל התחומים החשובים לישראל. בהזדמנות זו אני פונה למקבלי התארים היום, כדי שכל אחד ואחת מכם הממלאים היום את ליבנו גאווה יתרום את חלקו כל אחד בתחומו לקידום ההישגים האקדמיים האישיים למען החברה הזקוקה לכם. אני מאחלת לכם הצלחה רבה ביום חגכם ותרומה משמעותית לכם אישית ולחברה בישראל להמשך ההישגים שהביאוכם הלום. מכאן אבקש להפנות את המבט לעולמי שלי ולביתי מזה שנים רבות, המשפט. בהענקת התואר שניתן לי היום אני רואה הבעת הערכה למוסד השיפוטי העליון של ישראל ולמערכת המשפט כולה, ועל כך תודתי. בישראל קמה מערכת משפט מפוארת, אשר המסורת ששופטיה פיתחו, יצרו והעבירו מדור לדור, היא מורשת של עצמאות מחשבתית ושיפוטית, של הגנה על ערכי המשפט ועל ערכיה המהותיים של הדמוקרטיה שהתפתחה כאן בימים של קשיי קיום ביטחוניים וכלכליים. מיום היווסדו תרם בית המשפט העליון תרומה מכרעת להגנה על זכויות האדם, וזאת על אף היעדר חוקה כתובה ובטרם הוחקו חוקי היסוד המעגנים את זכויות היסוד של האדם. ההכרה בחופש העיסוק
בחופש הביטוי, בחופש ההתאגדות, בחופש הדת והחופש מדת, ההגנה על הזכות לחירות, על הזכות לשוויון והיעדר אפליה, כל אלה ועוד הם פרי פסיקתו של בית המשפט העליון לדורותיו. בכך הניח בית המשפט מסד איתן לערכים הדמוקרטיים שאבות המייסדים של המדינה ביקשו לבסס כאן עם הקמתה. נוכח התפקיד החיוני של מערכת המשפט במבנה הדמוקרטי של המדינה, יש לשמור על כבודה, להימנע מכרסום במעמדה. מערכת המשפט נותרה בכל שנות המדינה עצמאית בעבודתה השיפוטית ובלתי תלויה. למערכת המשפט ולבית המשפט העליון בראשה מקום מרכזי בחזית השמירה על שלטון החוק. זוהי מערכת אשר תרמה ליצירת שיטה משפטית הזוכה להערכה רבה ולאמון בישראל ובעולם. מערכת אשר על אף ניסיונות חוזרים ונשנים בשנים האחרונות לפגוע במעמדה ולהחלישה, לא סטתה מקיום שליחותה בחברה שלנו ומהחובה להגשים את ערכי המשפט על יסוד הערכים המשותפים לכולנו. גם ביותנו חברה מפולגת ומקוטבת, ממשיך בית המשפט לקיים את החובה לשמר את הבסיס המאחד והמשותף לכולנו. נוכח התפקיד שיש לבית המשפט העליון בדמוקרטיה הישראלית, יש להוציאו מהמחלוקת המתחוללת בזירה הפוליטית. יש להגן עליו מפני כוונות להפכו למוסד המבוסס על ייצוג פוליטי. מערך פוליטי כזה או אחר אינו חלק מההוויה השיפוטית. לשם כך קיימות שתי זרועות שלטוניות אחרות שבהן הייצוג הפוליטי חיוני ומבטא את הכרעתו הדמוקרטית של הרוב. בית המשפט העליון הגיע להישגיו בזכות המקצועיות, היא התלות והעצמאות, המחויבות לערכי היסוד של השיטה והריחוק המתחייב מהזירה הפוליטית. כך גם כאשר לפסיקותיו השלכות על עולם המעשה וכאשר התוצאות משפיעות על סוגיות המצויות במרכז המחלוקת והדיון הציבורי. על פי טיבו, המשפט נותן ביטוי לערכים ולתרבות שבתוכה חי בית המשפט ומתאים אותה למציאות. מפרשם ומיישמם. עם זאת, בפסיקתו ובפיתוח המשפט, בית המשפט אף משפיע על החברה והמציאות המתחוללת בה. אנו השופטים איננו מתיימרים להשליט ערכים משלנו, אלא עושים כל מאמץ כדי לשלב במשפט את ערכי החברה שבה אנו חיים ולהתאים את הפתרונות המשפטיים לעקרונות השיטה ולערכים המהותיים של הדמוקרטיה. בכך מבקשים אנו לתת ביטוי לפתרונות שהמשפט יכול להציע לפונים אליו. על פי טיבו, אין בית המשפט מושפע מלחץ חיצוני ומרוחות שעה חולפות, אך בה בעת בתוך עמו הוא יושב. עליו להיות קשוב למצוקות הציבור ולרחשי ליבו, אולם אל לו להיות נתון להשפעתן של קבוצות אלה ואחרות בקרבו. העצמאות והמקצועיות בהן הוא פועל, גם אם אינם מציעים תמיד סעד ופתרון הרצוי בעיני כלל הציבור, הן הערובה העיקרית לכוחו ולאמון הציבור בו. גישה המציגה את בית המשפט כגורם אינטרסנטי, כבעל שאיפות להעצים את כוחו, היא גישה מוטעת, המעתיקה אל תחום המשפט מושגים מעולם אחר. הזרוע השיפוטית היא הזרוע היחידה מבין זרועות השלטון, המשוחררת מאינטרס פוליטי שהוא ענייני ולגיטימי בזרועות השלטון האחרות. הזרוע השיפוטית נשענת על אמון הציבור, אך לא על פופולריות. על בית המשפט לקבל לא פעם הכרעות קשות שנועדו להגן על זכויות של מיעוט, לקבל הכרעות שאינן מעוררות תמיד תשואות מצד רוב הציבור. במיוחד כך, נוכח מצבים קשים של מאבק בטרור ובתקופות של מתיחות ביטחונית, כלכלית או חברתית. לא נוכל לעשות כן, אלא אם ניתן לכל אדם את התחושה שבית המשפט פועל למענו על פי מיטב המצפון והתפיסה המשפטית. כל עוד אנו פועלים כך, גם אם ניתן למתוח ביקורת החלטות ופסקי דין ואף לחלוק עליהם, אין יסוד לערער את האמון בבית המשפט וביושרה של שופטיו. ואומנם נראה כי לאמון כזה זוכה בית המשפט מרוב הציבור על שכבותיו וקבוצותיו השונות גם היום, גם בעידן של ספגנות וחשדנות שפשטו בקרבנו. על כל אדם בישראל לדעת, ללא הבדל מוצא, ללא התייחסות לקבוצת השתייכות, כי בית המשפט הוא מבצרו אל מול הצורך להגן על זכויותיו. שליחותנו השיפוטית
היא להבטיח את ההגנה על זכויות האדם תוך כיבוד האינטרסים החיוניים של המדינה, ותפקידנו למזער ככל האפשר פגיעה בזכויות על פי אותן מגבלות שהטילה חקיקת הכנסת בחוקי היסוד. שופטינו כבני אנוש באים והולכים, אך המוסד חזק מיחידה בשופטים. כל שופט הוא שלוחו של בית משפט בהגשמת המחויבות לקיים את ערכי שלטון החוק והמשפט בהתאם לערכיה היהודים והדמוקרטיים של המדינה. אשר על כן, ראויה מערכת השיפוט כולה לתמיכה חומרית וערכית. לא נוכל לאורך ימים להמשיך ולמלא את השליחות והמחויבות ללא הקצאת משאבים שיסייעו למערכת המשפט למלא את יהודה ויאפשרו לה לקיים את מקומה הראוי, לשפר את יכולותיה ולהעניק לכל אדם בישראל ביטחון אישי, סעד משפטי ואכיפה יעילה. לשם כך מתחייבת ראייה חברתית המשנה את סדרי העדיפויות שלנו ויוצרת תנאים ראויים בהם יכולה מערכת המשפט לפעול. במסגרת שינוי סדרי העדיפויות לעשור הבא, אני קוראת לרשויות המופקדות על כך במדינה לתרום את חלקן לביצורה של מערכת המשפט. לשם כך ראוי להגדיל באופן משמעותי את מספר השופטים במערכת המשפט וליתן למערכת כלים מעשיים לשם מימוש יעדיה, להנהיג רפורמה במבנה הערכאות השיפוטיות בישראל אשר תאפשר לבית המשפט העליון למלא את תפקידו המובהק בחברה, להקים מבנים ובתי משפט נוספים שיכבדו את הבאים בשעריהם, ואף להעניק למערכת בתי המשפט עצמאות ניהולית שתשלים ותחזק את עצמאותה השיפוטית המהותית. על החברה ועל רשויות המדינה לשאוף לחיזוק מערכת המשפט לכיבודו של הייעוד כערובה נוספת להגנה לציבור כולו ועל כל אחד מיחידיו. יש להניח למשפט להתפתח על פי דרכו, לדאוג לקיום החוק, לפרשנות החוק, להתאימו לצורכי המציאות ולהתמיד בעריכת האיזון הראוי והחיוני בין ההגנה על זכויות היסוד של האדם לבין האינטרס של כלל הציבור. ומעל הכל אחזור על הקריאה רבת השנים, ואני מסיימת, אני יודעת שהערכתי. יש להשלים את מפעל החוקה, יש לפעול לכינונה של חוקה שלמה, תחילה על ידי השלמת פרקי השם חוקי היסוד, אך בסופה של דרך בכינון חוקה שלמה שתבטיח את קיומם של המוסדות הדמוקרטיים בישראל ואת זכויות האדם. חוקה שעל עקרונותיה ועל ערכיה נוכל כולנו להישען, כדי שניתן יהיה להמשיך ולפתח את המשפט, את ערכי החוקה, החוק והמשפט בסביבה ראויה, ויקוים בנו דבר הנביא, ציון במשפט תיפדה ושביה בצדקה. תודה לך, כבוד השופטת דורית בייניש. בזה תם חלקו הראשון של הטקס. Thank you, Justice Beinish. Ladies and gentlemen, thus concludes the first part of the ceremony. מפי הזמר בועז מעודה נשמע את שירו של לנרד כהן בתרגומו של קובי מידן, הללויה. Boaz Ma'uda will now sing the Hebrew rendition of Hallelujah by Leonard Cohen, translated by Kobi Medan. Hallelujah, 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 hallelujah. Shamati Shedavidini הכות פלאים לאלוהים ושאתה שונא תביא ידוע אקורד רקום ומיסטורי מינור נופל מז'ור ממריא ומלך מבולבל שם
אני זוכר לפני שנים לחשת לי מה קורה בפנים אבל עכשיו המעבר מנוע ואיך הייתי פעם נע בתוך תוכך עם היונה ואיך נשמנו יחד הללויה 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 I did my best, it wasn't much I couldn't feel, so I tried to touch I've told the truth, I didn't come to fool you And even though it all went wrong I stand before the Lord of Song With nothing on my tongue but אני מתכבד להזמין אל הדוכן את רקטור האוניברסיטה, פרופסור שרה סטרומזה, לשאת את דבריה. נשיא האוניברסיטה, פרופסור מנחם בן ססון, יושב ראש חבר הנאמנים של האוניברסיטה, מר מיקי פדרמן, עמיתיי וחברותיי חברי הסגל של האוניברסיטה העברית, מקבלי תארי דוקטור ודוקטור לשם כבוד, אורחים ואורחות יקרים. האוניברסיטה העברית היא הוותיקה בארץ, אבל לעומת האוניברסיטאות הוותיקות באירופה, אנחנו עדיין עולי ימים. ביטוי בולט ביותר לכך הוא מיעוט הטקסים, ובעיקר מיעוט הטקסים השמחים שיש לאוניברסיטה העברית. אבל הטקס של היום הוא מסורת שאליה מתכנסת קהילת האוניברסיטה כליום חג. עדות לכך שהמאורע והשמחה שבו גברו על נטיית החולין הרגילה שלנו. עמיתיי הצעירים, מקבלי תואר דוקטור, אתם מסיימים היום את מסלול הלימודים האוניברסיטאי, הקוריקולום שעליו מושתתת האוניברסיטה. כולנו יודעים שהמסלול הזה היה לפעמים דרך ייסורים, כרוך בוויתורים שלכם ובוויתורים של בני משפחותיכם, ודורש דבקות לפעמים בחריקת שיניים. וזו ההזדמנות להודות למי שמקרבנו מלווה אתכם בנאמנות, הרשות לתלמידי מחקר ובעיקר דוקטור רונית אראל שמסיימת את תפקידה כמנהלת הרשות לתלמידי מחקר. היום בסיום הדרך הזאת אתם מקבלים תעודה וכשישקטו החגיגות ותפתחו את התעודה אולי תשאלו את עצמכם מה בידינו אחרי המאמץ הזה? קלף? דף נייר? בידכם המפתח למערת האוצר. כדי לקבל את התעודה הייתם צריכים לפענח כתב סתרים, לפצח צופן, להבין, לפתור ולהסביר משהו שאיש לפניכם לא הבין, לא פתר, לא הסביר. מי שחווה זאת פעם אחת
יודע שמכאן ואילך הפענוח הזה אפשרי. הידיעה הזאת היא מפתח לבאות, ואיתה באה, לפעמים באה, תחושת הכוח להבין, לפתור, לדעת, שאין תחושת שמחה וכוח גדולים ממנה. אמרתי שמעטים אצלנו הטקסים, אבל רבים הניסיונות לעצב טקסים וסמלים. בשנת 1953 הציעה ועדה כסמל לאוניברסיטה משואה אשר לשונותיה משתלבות למילים אמת קנה, על פי הפסוק במשלי כ"ג כ"ג, אמת קנה ואל תמכור חוכמה ומוסר ובינה. הצו הזה, אמת קנה, הוא הצו של תנועות ההשכלה מאז הורציות, העז לדעת, ספרי אאודה, והוא התפילה הקוראנית, ריבוני, הוסף לי דעת, רבי, זידני עילמן. בכל שפה, בכל עיסוק, הצו לקנות אמת ודעת עדיין לפניכם, בכל עת, ואין אתם, אין אנחנו, בני חורין, להיפטר ממנו. אני מברכת אתכם על כך שעם סיום הדוקטורט קניתם חוכמה ומוסר ובינה ולא תמכרו אותן, ואני מאחלת לכם להמשיך לקנות אמת. תודה רבה לך, פרופסור שרה סטרומזה. אתה נעניק תוארי דוקטור לפילוסופיה ודוקטור למשפטים לתלמידי האוניברסיטה העברית בירושלים. אני מתכבד להזמין את נשיא האוניברסיטה העברית ואת הרקטור לחלוקת התעודות. השנה תעניק האוניברסיטה העברית 348 תעודות דוקטור לפילוסופיה ודוקטור למשפטים. חלק מהמסיימים כבר יצאו להשתלמות בחוץ לארץ, ועל כן יקראו אל הבמה רק הנמצאים כאן. ראשונים יוזמנו תלמידי הפקולטה למדעי הרוח, ואני מזמין את דקן הפקולטה, פרופסור ישראל ברטל, להצטרף אל הנשיא ואל הרקטור להענקת התעודות. יעל אבסירה, לימודי אפריקה. שמעון אזולאי, פילוסופיה. קוניו אישידה, לימודי מזרח אסיה. אביגיל איתם, בית הספר לחינוך. יוסי אסודרי, מחשבת ישראל. מר יוסי אסודרי זכה בציון מעולה. יכין אפשטיין, תלמוד. יואב אשכנזי, פילוסופיה. מרים בלושטיין, מוסיקולוגיה. רקפת בר שדה אדלמן, מוסיקולוגיה. יובל ברוך, ארכיאולוגיה. עמיתי ברוכי אונה, היסטוריה של עם ישראל. עמרי ברזילאי, ארכיאולוגיה. מר עמרי ברזילאי זכה בציון מעולה. קלווין אנדרו ברעוז, ספרות אנגלית. נטליה גורודינסקי, ספרות עברית. גרגור גייגר, לשון עברית. רבקה גיליס, ספרות אנגלית. ענבר גלילי שחטר, חינוך יהודי. יפעת גמליאל זיידמן, חינוך. הגברת יפעת גמליאל זיידמן זכתה בציון מעולה וגם
בפרס בלומפילד. רות א' ג'קסון טל, ארכיאולוגיה. נוח גרבר, היסטוריה של עם ישראל. מר נוח גרבר זכה בציון מעולה. איתן גרוסמן, בלשנות. מר איתן גרוסמן זכה בציון מעולה. אייל דוידסון, היסטוריה של עם ישראל. מאיה דנק, מדעי הקוגניציה. נווה דקל, חינוך. ורד דרש, חינוך. אסתר הורוביץ, ספרות עברית. אורית הירט רמון, היסטוריה. עמוס הרפז, פילוסופיה. מינה פי וולף, חינוך יהודי. פיליפ ווקוסבוביץ', המזרח הקרוב הקדום, לשונותיו ותרבויותיו. גדעון וינדקר, לימודי האסלאם והמזרח התיכון. מר גדעון וינדקר זכה בציון מעולה. גילה וחמן, ספרות עברית. חיים חיון, מקרא. שלמה טיקוצ'ינסקי, היסטוריה של עם ישראל. עמליה יכין, חינוך. אירן ירדני, חינוך. דבורה כהן, חינוך. שולמית כהנה, חינוך. ענת קורם, חינוך. דוד היי לוי, אנגלית. איליה לוריה, היסטוריה של עם ישראל. מר איליה לוריה זכה בציון מעולה. יניב מור, חינוך. דוד מירון, יהדות זמננו. לאה מירון, יהדות זמננו. נורית מלצר פדון, אנגלית. הגברת נורית מלצר פדון זכתה בציון מעולה וגם בפרס שלומיוק. אמנון ניר, לימודים ספרדיים ולטינו אמריקניים. מר אמנון ניר זכה בציון מעולה. גלעד נתן, היסטוריה. לילה עבד רבו, לימודי האסלאם והמזרח התיכון. שירלי עצמון, חינוך. זוהרה פרדס פיינשטיין, ספרות עברית. ג'יאן צ'או, לימודי מזרח אסיה. שמחה קוג'מן רוזן, היסטוריה, פילוסופיה וסוציולוגיה של המדעים. ג'ודי כהן מס, חינוך. אצוקו קצומטה, ספרות עברית.
מירב רבינוביץ' קדם, חינוך. איתמר רדאי, היסטוריה. אסתר רותם, חינוך. אליהו שטרן, לימודי האסלאם והמזרח התיכון. אלי שיינפלד, פילוסופיה. אורית שלווינסקי, חינוך. אברהם שמע, תלמוד. חנה שמש רש, לימודי האסלאם והמזרח התיכון. ציפורה שפירה, פילוסופיה. קרן מרים תמם, לימודי האסלאם והמזרח התיכון. תודה לך, פרופסור ישראל ברטל. עתה יוענקו התעודות לתלמידי הפקולטה למדעי החברה. אני מזמין את דקן הפקולטה, פרופסור אבנר דשליט, להצטרף אל הנשיא ואל הרקטור להענקת התעודות. נועה אפלויג, סוציולוגיה ואנתרופולוגיה. ירון ארגז, גיאוגרפיה. רם ארז, יחסים בינלאומיים. סנדרין בועדנה, תקשורת ועיתונאות. שמואל בחר, המזרח התיכון בין זמננו. ניר בן אהרון, כלכלה. אינס גבל, תקשורת ועיתונאות. עוגן גולדמן, יחסים בינלאומיים. תרצה גולדשטיין, גיאוגרפיה. סקאי גרוס, סוציולוגיה ואנתרופולוגיה. מיכל דחוח הלוי, גיאוגרפיה. אילן דיין, סוציולוגיה ואנתרופולוגיה. ורדה וסרמן, סוציולוגיה ואנתרופולוגיה. משה הלוי, גיאוגרפיה. גילי וולף, פסיכולוגיה. אסף חזני, סוציולוגיה ואנתרופולוגיה. אחמד חליחל, סוציולוגיה ואנתרופולוגיה. ניר יעקובי, כלכלה. ניצן לוי, גיאוגרפיה. גליה לינדנשטראוס, יחסים בינלאומיים. מינה מאיר דבירי, סוציולוגיה. תמר מלץ גינסבורג, יחסים בינלאומיים. נעמי מנדל לוי, מדע המדינה. גיא נבון, כלכלה. חנה מוריאל סיטבון, כלכלה. אמא סמטניקוב אברבוך, סוציולוגיה ואנתרופולוגיה. לימור סמימיין דרש, סוציולוגיה ואנתרופולוגיה. רוני סרורו, פסיכולוגיה. סימון שמואלי, גיאוגרפיה. רפאל שפר, גיאוגרפיה.
אסף שריג, סטטיסטיקה. תודה לך, פרופסור אבנר דשליט. אתה יוענקו התעודות לתלמידי הפקולטה למשפטים. אני מזמין את דקן הפקולטה, פרופסור ברק מדינה, להצטרף אל הנשיא ואל הרקטור להענקת התעודות. אבישי בניש, משפט ציבורי ומשפט רווחה. אוהד גורדון, משפט פלילי. איתן לבונטין, משפט ציבורי. יובל ליבדרו, משפט פלילי ודיני ראיות. בני פורט, משפט עברי. מר בני פורט זכה בציון מעולה וגם בפרס זילברג. דותן רוסו, משפט פלילי. גילה אמיתי, קרימינולוגיה. מרדכי בן ארי, קרימינולוגיה. תודה רבה, פרופסור ברק מדינה. אתה תוענק התעודה לתלמידת בית הספר למנהל עסקים. אני מזמין את דקן בית הספר, פרופסור דן גלאי, להצטרף אל הנשיא ואל הרקטור להענקת התעודה. במנהל עסקים, ליאת לבונטין. תודה לפרופסור דן גלאי. אתה יוענקו התעודות לתלמידי בית הספר לעבודה סוציאלית ולרווחה חברתית על שם פול ברוולד. אני מזמין את דקנית בית הספר, פרופסור גייל אוסלנדר, להצטרף אל הנשיא ואל הרקטור להענקת התעודות. בלהה בחרח, עבודה סוציאלית. ענת גיא, עבודה סוציאלית. תודה לך, פרופסור גייל אוסלנדר. תודה לכם לפי שעה, הנשיא והרקטור. נשוב אל בועז בעודה. הפעם בכאילו כאן. השיר אשר ייצג את ישראל בתחרות האירוויזיון בשנת 2008. את המילים כתבו דנה אינטרנשיונל ושי קרם, לחן דנה אינטרנשיונל. She may ha la lit filo ze kashe kshega gu amul yarekh kan rega u vorea akhara עודף הבכי זה קשה כשגעגוע מול ירח כאן לרגע ובורח אחריו עודף הבכי לפעמים מביא הרוח ריח טוב מוכר מלטף עכשיו שומע Thank you.
שומע כבוד הנשיא והרקטור, אתם מוזמנים לשוב לשולחן הענקת התעודות. עתה יוענקו התעודות לתלמידי הפקולטה למתמטיקה ולמדעי הטבע. אני מזמין את דקן הפקולטה, פרופסור גד מרום, להצטרף אל הנשיא ואל הרקטור להענקת התעודות. לילי אגרנט תמיר, ביולוגיה מולקולרית. יעל אלבז, ביוכימיה. הגברת יעל אלבז זכתה בציון מעולה. בנימין אמינוף, מדעי המחשב. איתי אסולין, פיזיקה. רבקה אפרת, כימיה יישומית. איריס בהיר, ביו-אינפורמטיקה. יוסף בר דוד, כימיה. אירן ברוקוביץ', ביולוגיה אקולוגית. משה גולדשטיין, כימיה. רבקה סוזן גרנות, כימיה. אורן דינאי, מתמטיקה. רחלי הבדלה, הוראת המדעים. קטיה הרץ, ביוכימיה. מיכל יעקב, חישוביות עצבית. תמר ירון, הוראת המדעים. ענת ירון יעקובוביץ', חישוביות עצבית. אסטל קלפון כהן, כימיה. מיכאל לוין, פיזיקה. רחל לוץ, כימיה יישומית. אריאל לבנה, פיזיקה. מר אריאל לבנה זכה בציון מעולה וגם בפרס שלומיוק. דימה ליפסטר, כימיה. יעל ליטבק, ביוכימיה. אולגה לרגוב דודאי, מדעי הצמח. דינה מושיץ', נוירוביולוגיה. מירב מטו, ביולוגיה תאית. אנה מטות, ביולוגיה מולקולרית. גיא מלקינסון, נוירוביולוגיה. קלוד מנגובי, מתמטיקה. מתן ניניו,
מדעי המחשב. הישאם נסאר, פיזיקה. ורד סולומון, כימיה. יובל סעדו, פיזיקה. דורון עמית, חקר הסרטן. ליאור אמר, מדעי המחשב. יהודה ערב, מדעי המחשב. הרן פלפל, מתמטיקה. אלכסנדרה פרידקין, ביולוגיה מולקולרית. יעקב פרננדס, מדעי המחשב. אנה קוגן, כימיה יישומית. סבסטיאן קוזוץ', כימיה. מר סבסטיאן קוזוץ' זכה בציון מעולה וגם בפרס שלומיוק. מירי קזס, כימיה. נתן קלר, מתמטיקה. איתי קפלן, מתמטיקה. דוד קצ'נובסקי, גנטיקה והשבחה של בעלי חיים. משה רב אחה, נוירוביולוגיה. יוני רבינוביץ', פיזיקה יישומית. שושנה רוזנר, כימיה יישומית. אירינה רונין, גנטיקה והשבחה של בעלי חיים. דן רוקני, נוירוביולוגיה. נעמה רותם, נוירוביולוגיה. אופיר שושנים, כימיה. דוב שטיינר, פיזיקה. לילך שמואל שטיינר, ביוכימיה. יאיר שמש, ביולוגיה אקולוגית. לוי שפיגלמן, מדעי המוח. אבירם שפרנט, כימיה יישומית. ליאת שפרנט, כימיה יישומית. תודה, פרופסור גד מרום. עתה יוענקו תעודות לתלמידי הפקולטה לרפואה. אני מתכבד להזמין את דקן הפקולטה, פרופסור אירן לייטרסדורף, להצטרף אל הנשיא ואל הרקטור להענקת התעודות. ענבל אברהם דודי, ביולוגיה מולקולרית. אבי אברמוף, רוקחות. מיכל אהרונוביץ, נוירוביולוגיה. רגינה אוקנר, כימיה תרופתית. חגית אחדות, אימונולוגיה תאית. לנה אילן, ביולוגיה מולקולרית. פאבל איציקסון, ביוטכנולוגיה. הדר אריין זכאי, פרמקולוגיה. יקטרינה ביידר, אימונולוגיה מולקולרית. רז בן יאיר, התפתחות והתמיינות. מר רז בן יאיר זכה בציון מעולה. ילנה בריטן רוסיץ', וירולוגיה. רוני ברקוביץ', רוקחות. בסן גאודה סהרנפה קורקלי, התפתחות והתמיינות. רגינה
גולן גרסטל, מחקר רפואי ביוכימי. דבורה גור ונון, אימונולוגיה תאית. אירינה גורט, וירולוגיה. משה גילאור, נוירוביולוגיה. אודי גלושניידר, חקר הסרטן. אושרת הרוש פרנקל, רוקחות. אלינה זורדה חבלבסקי, חישוביות עצבית. חגית טורם, חקר הסרטן. רותי טראוב בר אילן, ריפוי בעיסוק. נורית ינאי כהן, ביוכימיה. טל לוי, כימיה תרופתית. ורדית לוי מושיוף, אנדוקרינולוגיה. מנחם מוטיאי, פרמקולוגיה. לורה מלכי פלדמן, פרזיטולוגיה. אלון נבט, מדעי המוח. גל נחושתן, מיקרוביולוגיה. מר גל נחושתן זכה בציון מעולה. יעל נחמיה ארבלי, מחקר רפואי ביוכימי. ליז שרה נמר, ביולוגיה מולקולרית. הרולד ישראל צבי סלנט, מיקרוביולוגיה. תמר עובד גלבר, פרמקולוגיה. גילי פדלון ברוך, גנטיקה של מיקרואורגניזמים. יוליה פרנט, כימיה תרופתית. משה פרנס, נוירוביולוגיה. ולנטינה צוקרמן, חקר הסרטן. גלית צור, התפתחות והתמיינות. שרון צינס רוסו, התפתחות והתמיינות. סופיה קונסטנטינובסקי, פרמקולוגיה. ענבל קאט, אימונולוגיה מולקולרית. נעמה קלופשטוק, וירולוגיה. עמיחי ריגבי, מדעי המוח. מיכאל רוזנברג, ביולוגיה תאית. דניאל רונן, ביולוגיה תאית. אסף רוקני, מיקרוביולוגיה. לילך רינסקי הלבני, התפתחות והתמיינות. ג'והנה שומן, פרמקולוגיה. ורד שפירה, חקר הסרטן. תודה לך, פרופסור אירן לייטרסדורף. עתה יוענקו התעודות לתלמידי הפקולטה לרפואת שיניים. אני מזמין את דקן הפקולטה, פרופסור אדם שטבהולץ, להצטרף אל הנשיא ואל הרקטור להענקת התעודות. אליה ברנס, אימונולוגיה מולקולרית. אמיר חזה, ביולוגיה אוראלית. שמואל כהן, אימונולוגיה תאית. דוד קיינן, פתולוגיה אוראלית. אלי רוזנפלד, ביולוגיה אוראלית. תודה לפרופסור אדם שטבהולץ.
עתה יוענקו התעודות לתלמידי הפקולטה לחקלאות, מזון וסביבה על שם רוברט אייץ' סמית. אני מזמין את דקן הפקולטה, פרופסור רוני פרידמן, להצטרף אל הנשיא ואל הרקטור להענקת התעודות. מרינה אינגור, מיקרוביולוגיה. שרון אלעזר קהתי, וטרינריה. אריאל אציל, כלכלה חקלאית. צלילה בן דוד, הגנת הצומח. גדי בן עוליאל, מדעי הצמח. מלי דורי בחש, מיקרוביולוגיה. סופיה דימינשטיין, מדעי הצמח. הילה דמרי וייסלר, מדעי הצמח. אלישיב דרורי, מדעי הצמח. ארנון הימן, ביוטכנולוגיה. אליאן הראל מרקוביץ, מדעי בעלי חיים. ענת יוגב, הגנת הצומח. אלינור יחזקל, ביולוגיה ימית. שחר כהן, גנטיקה והשבחה של צמחים. איתי מיירה, הגנת הצומח. ענבר מימון פמרנצ'יק, מדעי הצמח. אלחנדרו מערבי, מדעי המזון. שי נשילביץ, גנטיקה והשבחה של צמחים. רויטל סבן אמין, מדעי הצמח. יעל סלובטיצקי, מדעי בעלי חיים. יניב סמל, מדעי הצמח. עינת עמית רומח, מדעי בעלי חיים. מיכל פרדו לוין, ביוכימיה. גילי קוניאק, מדעי הסביבה. איריס קרונקר, הגנת הצומח. תניב רופא, כלכלה חקלאית. אני מודה לך, פרופסור רוני פרידמן. בזאת תמה רשימת מקבלי התעודות של האוניברסיטה העברית לשנה זו. אני מבקש אתה מכל מקבלי תואר הדוקטור החדשים לקום לשם הכתרתם על ידי הרקטור. אבקש מדקני הפקולטות לקום גם הם לכבוד מקבלי תואר הדוקטור החדשים. מקבלי תואר דוקטור באוניברסיטה העברית תפשין עין, אתם המדענים והמדעניות, החוקרים והחוקרות הצעירים, יצאתם לדרך המחקר מלאי סקרנות ותאבי דעת. מחקריכם שהושלמו מרחיבים ומעמיקים את הידע האנושי, פורצים נתיבות חדשות בהבנת העולם הסובב אותנו, ומוסיפים נדבך ליכולת האנושית להשתמש בידע לתיקון עולם. ביצעתם את מחקריכם מתוך גישה מדעית עצמאית וביקורתית ברמה המקצועית הגבוהה ביותר, ותוך מחויבות לכללי האתיקה האקדמית. אתה, מי שסיימתם את חוק לימודיכם, מעניק לכם סנאט האוניברסיטה העברית בירושלים, בזכות הישגיכם, תואר דוקטור של האוניברסיטה, ובזאת אתם מוכתרים בכל הזכויות והיקר הכרוכים בתואר זה. היום, כ"ד בסיוון תש"ע, 6 ביוני 2010. נא לשבת. גברתי הרקטור, פרופסור שרה סטרומזה, אינך מוזמנת לשוב למקומך
ליד שולחן הנשיאות, אני מתכבד להזמין את דוקטור לימור סמימיאן דרש מהחוג לסוציולוגיה ולאנתרופולוגיה בפקולטה למדעי החברה לשאת דברים בשם מקבלי התואר. כבוד נשיא האוניברסיטה, הרקטור, יושב ראש חבר הנאמנים, חבר הנאמנים, הדיקנים, המזכיר האקדמי, יושבי ראש הרשות לתלמידי מחקר, חברי הרשות לתלמידי מחקר, קהל נכבד. קשה לתאר במילים את התרגשותי לנוכח מעמד זה ואת תחושת האחריות שמלווה אותי לשאת את הדברים הנכונים, המתאימים, שרבים מחבריי למעמד ירגישו שותפים להם. כשנתבקשתי לדבר בשמנו, קיבלתי הזדמנות חשובה. הזדמנות לעצור את המרוץ האקדמי ולהתבונן בתקופה ארוכה ומשמעותית בחיי, תקופת המחקר והכתיבה של הדוקטורט. במשך למעלה מארבע שנים הייתי משכימה אל תוך ענן של מחשבות על המחקר, ועד אישון הליל חשה מלאת אתגר ועניין. זו תקופה ששזורה בה תחושה של שליחות, לחשוף עולם חדש של ידע ורעיונות, לשאול שאלות משמעותיות ולנסות להשיב עליהן, ולבסוף ליטול את זרם המחשבות והמידע ולהעלותו על הכתב. משימה לא פשוטה. ומה השגנו בסופו של תהליך? רכשנו ידע רב, אך עדיין נותרו מחוזות של בערות. הפכנו מומחים ל... אך יש תחומים רבים שהחמצנו. אז מה בכל זאת השתנה? מה קרה בתהליך רכישת ההשכלה וייצור הידע שלא היה לפנים? השאלה הזאת יכולה להיקרא כפרפרזה לשאלה מהי נאורות. מחד ניתן לשאול במה נבדלת הנאורות ממה שקדם לה, ולחפש את התכנים החדשים שטמונים בה. אבל מאידך אפשר לשאול גם באופן אחר, מהו אופן החשיבה של הנאורות על ההבדל בין מה שהיה ובין מה שישנו? כלומר, אפשר להתבונן בנאורות לא רק כתקופה שמחדשת על קודמתה, אלא לבחון דרכה את האופן שבו היחס שבין העבר להווה נתפס. באופן דומה, השינוי שעבר כל אחד ואחת מאיתנו אינו רק עניין של קדמה וידע. מעבר לכך, הוא בא לידי ביטוי באופן שבו אנו מתבוננים בעולם, בסוג השאלות שאנחנו שואלים, ובאופן שבו אנו מחפשים תשובות. רכשנו את היכולת להתבונן בעיניים אחרות בתחום המחקר שלנו, ולימים בחיים בכלל. עבורי זה מדע, וזאת השכלה. מילים רבות נאמרות בהלצה או שלא בהלצה על מגדן השאלה האקדמי. אבל האם יש היבט חברתי שאינו ניזון מהשכלה או ממשכילים? האם יש מערכת כלכלית שאינה מבוססת על תיאוריה? האם יש אמצעים טיפוליים שאינם תלויי מחקר ופיתוח? האם חברה היא חברה ואדם הוא אדם בלי דעת? הרגע שבו אדם מקבל את האסמכתא להיות דוקטור, איש אקדמיה, אינו מרחיק אותו מן החברה ומיישום הדעת. אדרבה, אדם זה בעצם התנהלותו ובאופן חשיבתו משפיע על החברה שבה הוא חי ואותה הוא מעצב. זו חשיבות ההשכלה וזו האחריות המוטלת עלינו היום. כולנו מלווים היום באנשים יקרים שהלכו לצידנו במרוצת השנים האחרונות, ואנו מבקשים להודות להם. ראשית, ברצוני להודות לאוניברסיטה העברית, לנשיא, לרקטור ולדיקנים, על הזכות שניתנה לנו ללמוד במוסד זה, שהיה עבורנו מרכז אינטלקטואלי מאתגר, ובית חם. אנחנו אסירי תודה למנחים ולמרצים שהאמינו בנו ובמחקר והעניקו תמיכה ללא לאות, גם כשלפעמים נדמה היה שמדובר במעשה סיזיפוס יותר מאשר ברגע של יצירה. לרשות לתלמידי מחקר, למזכירות, למנהלות ולראשי הרשות שליוו אותנו בכל שנות המחקר ונתנו מענה מקצועי ואישי כאחד, התמיכה והנעימות שיצאתם לנו אינן מובנות מאליהן. אנו מעריכים זאת ומודים לכם על כך. ולסיום, למשפחות ולחברים שהיו לצידנו כל אותה העת וקיבלו בהבנה את המבטים החולמניים טרודי המחקר, בלעדיכם לא היינו מתחילים את התהליך
ולא היינו מגיעים לסיומו. תודה רבה לכם. תודה לך, דוקטור לימור סמימיאן דרש, על דברייך. נקום לשירת התקווה. The audience is asked to rise for the singing of Hatikva. תם הטקס, קהל נכבד, אתם מוזמנים לקבלת פנים לכבודם של מקבלי תואר הדוקטור ברחבה על שם סטנלי לנגדורף שמעל היציאה מהאמפיתיאטרון. Thus concludes our convocation ceremony. You're invited to the Stanley Langdorf Plaza above the amphitheater for a reception in honor of the recipients of doctoral degrees and an announcement for members of the Board of Governors and recipients of the honorary doctorates and the Bublik and Rothberg prizes. You're invited to board the buses which will be departing shortly from the lower entrance of the amphitheater to take you to your hotels.